יוסי מזרחי, איך אתה חוגג את האליפות הזו? מה התפקיד שלך באליפות הזו? כמו שאתה רואה, זה חוגגים. שמע, את התפקיד שאני קיבלתי, אני היום הבנתי שיש בעיה להביא קומפרסור כדי לנפח את הבלונים. אז אני אנפח את הבלונים ויהיה בסדר. יוסי אבוקסיס, אני מופתע לראות אותך פה נמצא עם אוהדי בית"ר. באת לחגוג? התחילו לשיר עליי וזה, לקרוא לי, אני לא יודע, אני הרגשתי פתאום כזה שבוע מ-98, הייתי חייב לבוא לרדת פה, התחיל לשמח פה עם אוהדים, תשמע, זה, לא יודע, הרבה זמן לא לנו את זה בבלומפילד, אני הייתי חייב את זה, חייב. אלי אוחנה, אתה יצא לך לחגוג לא פעם אחת אליפות עם בית"ר. מה המיוחד באליפות הזאת? יצא לי לחגוג טוב אליפות עם בית"ר ירושלים. אני... 4 אליפות שהיו של בית"ר ירושלים, אני הייתי שחקן פעיל בקבוצה. אין ספק שאני מאושר ואני שמח, כי מי כמוני יודע כמה הקבוצה הזו רצתה לזכות באליפות. כמה האוהדים האלה, הם חיכו שנים, וזה היה שנים מאוד קשות. עברנו פה תלאות שאני לא יכול אפילו לפרט. וכמובן, אני מאושר. ראובן עטר, גם לך יצא לשחק בבית"ר, יש לך איזה מילה להגיד פה לקבוצה? שמע, קודם כל אני צריך לברך את בית"ר ירושלים שזכתה בתואר אליפות. ואתה יודע, אני רואה עכשיו לפחות שאין גם בעיות עם הכבאית וכאלה, זה לפחות מנתניה, צריכים לסדר את הבעיות האלה, אז אני שמח. יושב ראש ההתאחדות, לוזון, ברכה על האלופה החדשה? שמע, באמת ברכה, אבל זה לא מה שחשוב כרגע. כי כמו שאתה יודע, היום פתחנו את רשת חנויות נוחות לוזון סטור, ומה שהכי חשוב, שאנחנו בשנה הבאה נקים את מגדלי לוזון בפתח תקווה. מאמן אום אל פחם שיהיה פייגנבוים. תגיד, מעמדו של יוסי מזרחי מתערער פה בקבוצה, אתה חושב שצריך להחליף אותו, להביא אותך? שמע, המעמד שלו מתערער, מי כמוני יודע ואני מרגיש, ואתה יודע מה, אפשר לפסול את זה, שאולי שנה הבאה אני אבוא יאמן פה, כי עם תקציב כזה, בוא נחבר, רק שיכול להביא פה אימפריה. יוסי מזרחי, אני שמעתי את שיר פייגנבוים מדבר על זה שצריך להחליף אותך. מה אכפת לי מהקשקשן הזה? שבלבל את המוח, אני לא מתעסק בשטויות של התקשורת הזאת, התל אביבית. כל החבר'ה שלכם שיושבים שם מבלבלים את המוח. אתם אפס, רגע. אני בחיים לא נכנסתי. אז שיהיה דיבר, שיהיה לו לבריאות. אני רוצה עכשיו לעשן סיגריה וליהנות.